בוקר טוב, 10:10, בית המדרש הקהילתי כפר סבא, שלום לכולם. אני רוצה להמשיך לעסוק בסוגיית הגיוס של הציבור החרדי, המשך למה שדיברנו אתמול. הזכרתי אתמול שיש בעצם שלושה טיעונים מרכזיים, או שלוש מגמות שבשלן יש הימנעות מגיוס. מגמה אחת שייכת לזירה מאוד מסוימת בחברה החרדית, שבכלל מתנגדת לכל קיומה של מדינת ישראל, לכל, כן, מחמת שלושה שבועות וכו' וכו'. דיברתי על זה אתמול, אני מניח לזה בצד. זירה שנייה שמדברת על כך שלימוד תורה הוא בעצם פועל את פעולת המלחמה הכי גדולה וכו'. אולי נדבר על זה בנפרד. זירה שלישית היא הזירה ש... אני חושב שהיא הזרם המרכזי ויש לו נגזרת מאוד גדולה, והיא החשש מכך שתהליך של גיוס יגרום לתהליך גם של התארות בחברה הישראלית, וגם של השפעה מאוד מאוד חזקה של הצבא על הצעירים החרדים, שיגרמו בסופו של דבר תהליך של חילון, או אולי תהליך של דתיות לאומיות, ובעצם פגיעה אנושה בחברה החרדית כפי שהיא נראית. מי שדוגל בדבר הזה בעצם אומר, יש מצוות מלחמה, אני לא יכול לעשות אותה, כי היא מסכנת את כל החברה החרדית, ובעצם מה שמחזיק את עם ישראל זה התפיסה הדתית החרדית, ואם זה לא יהיה, הכל פה יקרוס, מה שמחזיק את עם ישראל, כן, נדייק יותר מאשר את מדינת ישראל, ואי אפשר עם הדבר הזה. אתמול, בסוף ה-10:10, הקראתי סיפור חסידי שהמצאתי כמובן, על חסיד אחד שבשל, שכל העירת שמיים שלו קשורה בדבקות ברבו, והוא בעצם ביום שבת לא יכול להגיע לרבו שגר בעיירה אחרת, ולכן הוא חש ירידה עצומה בעירת השמיים, וכל שבת חשוכה לו, ובסוף הלך לרב בעצת אשתו, מבקש שיתיר לו לחלל שבת כדי לא להפסיד את עירת השמיים שלו, והרבי מסיים בזה שהוא תמה על הקדוש ברוך הוא, איך הוא מצווה מצוות שפוגעות בעירת השמיים, תמיעה גדולה מאוד. למור, שבאמת אחד האתגרים הכי גדולים, ולעבוד את השם לפי איך שהשם רוצה. כלומר, יש מצוות שהן בחוויה שלנו פגיעה בעירת השמיים. והקדוש ברוך הוא ציווה אותנו. דוגמה, הגמרא אומרת, מה קורה אם אדם אחד, חסיד אחד, הולך על שפת הנהר, והוא פתאום שומע צעקות הצילו מהנהר. הוא רואה בחורה. הבחורה הזאת לבושה בצורה הכי לא צנועה. לגמרי לא צנועה. הבחור הזה כל חייו בשמירת העיניים, והוא בצדיקות, ואם הוא ילך אליה, יראה אותה, יחזיק אותה בידיים, אולי יעשה לה החייה, הנשמה, מי יודע מה יקרה לירת השמיים שלו באמת. איזה מחשבות אחר כך יבואו לו, איזה דברים יבואו לו. הגמרא אומרת שמי שנמנע מהדבר הזה הוא חסיד שוטה. הוא חסיד שוטה, כי הוא בעצם בשם הרצון להיות בעירת שמיים, הוא מאבד דבר מאוד גדול. עכשיו, בהקשר של סוגיית הגיוס, זה לא בחורה אחת לא צנועה שעלולה למות בנהר, זה עם שלם. עם שלם שעלול למות בנהר. אנחנו איבדנו במלחמה האחרונה המוני חיילים, הרוגים, פצועים, פגועי נפש וכו'. בסופו של דבר מדובר על פיקוח נפש של עם שלם. מה שאני רוצה להגיד בזה, זה שאני לא אומר, לא, התגייסו והם יישארו חרדים והכל בסדר. אני אומר שאכן ישנה סכנת חילון, ואם סכנת החילון הזאת, עדיין יש פה מצווה שהיא פיקוח נפש של עם שלם, עזרת ישראל מיד צר, שהיא עומדת למעלה מזה, הקדוש ברוך הוא ציווה מצווה שפוגעת בעירת השמיים. אולי התפיסה שלנו את עירת שמיים היא לא מספיק שלמה. אולי עירת שמיים זה לא רק להסתגר באיזשהו מקום עם מצוות בין אדם להשם,
אלא יש בו גם מצווה רחבה יותר. זאת הסיבה שרבים מבני הציונות הדתית, אני לא מדבר על החרדים, הרבה פעמים מצלם את זה כאלה, בסדר, זה מזרוחניקים, פשרנים, אז לא אכפת להם. לא, אנחנו יודעים שיש בציונות הדתית חבורה עצומה של אנשים שמאוד אכפת להם, שדבקים בקרקי וחמורה, מרוב זה אפילו הדביקו להם את השם חרדלים, והולכים לשרת בצבא. למה? כי יש הבנה שיש פה דבר שהוא גדול מזה. צריך לומר, עם זאת, אני יודעתי, שאם באמת רוצים מענה, פתרון, אגב סתם בסוגריים אני אומר, כשרואים את כל הסרטונים שיוצאים מכל הפלוגות הלוחמות, בעיקר המילואים ולא רק, אז אני כבר לא יודע אם בצבא יש יותר חשש חילון, או יותר חשש הדתה. כי האווירה הצבאית היום במלחמה היא אווירה דתית. היא אווירה דתית מאוד. סתם, תשימו לב לדבר הזה. מה יקרה אם מחר יבוא העולם החילוני, או העולם השמאל החילוני, ויבוא ויאמר, אני חשש הדתה, אני לא רוצה לגייס את החברים, את הילדים שלי. צערנו כבר עכשיו, יש גיוסים לא פשוטים, פשוטים בקרב השמאל הקיצוני, אני מדבר עכשיו, אחוזי גיוסים לא פשוטים, בטח לא לקרבי, אבל לכאורה, אם יש חשש מפה, יהיה גם חשש מפה. ואז, באמת, מה יקרה עם עם ישראל? אנחנו בבעיה גדולה. עם זאת, אני חושב את הדבר הבא. הטיעון הזה הוא לא יושב על הקרח. זה לא כלום. אנחנו יודעים שכל מיני אג'נדות, תפיסות עולם, שלפעמים בשם שוויון, בשם שירות נשים שווה וכו' וכו', בעצם הכניסו לתוך הצבא מערכת שלמה כזאת, שבאמת מקשה על שירות בצורה של צניעות, שירות בצורה של יראת שמיים, באמת מקשה. ואני חושב שמדינת ישראל צריכה לבחור. האם היא באמת מוכנה לאפשר שירות שחרדים יוכלו באמת להיות בתוכו? באמת לחיות בתוכו, כי זאת מסה ושווה לשלם של המסה הזאת מחיר. או האם היא אומרת, זה הצבא שלי עם האג'נדות הפרוגרסיביות, עם הדבר הזה, ותסתדרו. עדיין זה יהיה מוצדק לדרוש גיוס, אבל זה מוצדק ולא חכם, ואתה לא תקבל את מה שאתה רוצה. ולכן אני חושב שגם הצבא צריך לעשות ברור נוקב, חשבון מאוד מאוד עמוק, האם אני בחינות פותח את עצמי עכשיו למעשה הזאת. האם הדבר הזה באמת מה שאני מוכן? אם לא, זה נשאר בגדר של כלי ניגוח פוליטי נוח. נוח להשאיר את הסוגיה הזאת פתוחה, זה מנגיח את הציבור החרדי, זה מנגיח את הממשלה, זה מסדר את העניינים. אבל מי שבכנות רוצה שינוי, השינוי הוא צריך פה התגמשות של שני הצדדים. הוא לא יכול לבוא מצד אחד. כמובן שכשמדברים על הסוגיה של בני ישיבות, ירק ועל יעבור, זו סוגיה אחת, אבל פה זה ייתן מענה להמונים. המונים שהם לא בני ישיבות, והם לא באמת לומדים, והם מתחילים לעבוד בגיל מאוד צעיר, בשחור בדרך כלל, כי החוק לא מאפשר אחרת, ונרוויח שותפים רבים לתוך המערכה הזאת, באופן הזה. אני מזכיר ברמה העקרונית, מה שאמרתי פה כבר בעבר, שבאמת אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא פועל בהיבט הזה של ארץ ישראל, גם של נשמה בתוך גוף, באופן שהוא כביכול לא האינטרס של יראת השמיים הפשוטה. הנשמה נכנסת לתוך גוף, היא צועקת. היא הייתה רוצה להישאר למעלה, דבקה בקדוש ברוך הוא, והוא אומר לה, תיכנסי לתוך גוף, ובתוך גוף תעשי את המסע שלך ואת יראת השמיים שלך עם המורכבות הזאת. כנ"ל בהיבט של ארץ ישראל, אנחנו יודעים שרבים מהציבור החרדי, מהרבנים החרדים, התנגדו לעלייה לארץ, לא בגלל שלושה שבועות, לא בגלל הדבר הזה, אלא בגלל חשש חילון, בגלל חשש מוצדק שקרה פה באמת. ויש על זה מדרש שהזכרתי הרבה פעמים, שכתוב, פתחי לי, רעייתי, יונתי, אחותי, תמתי, כל דודי דופק, פתחי לי, מה יונה לו? היא אומרת לו, פשטתי, קוטונתי, חכה אל בשנה, רחצתי רגליי, חכה, תנפם. אומר המדרש, אומרת כנסת ישראל הקדוש ברוך הוא, רחצתי רגליי מאבק עבודה זרה של ארץ ישראל, היחכה תנפם. אני הייתי כבר בארץ, בחיים האלה של מדינה ועם וארץ וגשמיות,
ואני נפלתי בעבודה זרה, גילוי עריות שפיכות דמים. יצאתי לגולה, אני הייתי צדיקה. אתה רוצה להחזיר אותי לארץ, להפוך אותי ללא יראת שמיים? אבל הדוד הוא הקדוש ברוך הוא, והראיה היא הכנסת ישראל שדואגת ליראת השמיים שלה, והקדוש ברוך הוא דופק ואומר, את צריכה לבוא, גם אם יהיו מחירים, את צריכה לבוא. הפכתי בכל מה שאני יודע בתורה, זה לא הרבה. ולא גיליתי פטור מאף מצווה בגלל יראת שמיים. לא גיליתי דבר כזה. מה כן גיליתי? גיליתי לעולם ידור אדם בארץ ישראל, אפילו בעיר שרובה עקום, כלומר לא חשש חילון, אלא חשש עבודה זרה, חשש השפעה של עבודה זרה, ואל יגור בארץ ישראל, בחוץ על הארץ, ואפילו בעיר שרובה ישראל. אל תגור בברוקלין, בישיבה של צדיקים, אז בוא ברוקלין, נגיד מקום שהוא רק של יהודים, כולם צדיקים, תגור בארץ ישראל, בעיר שרובה עקום, בנצרת, זה מה שכתוב. אז אני אומר, יש לנו ויכוח עקרוני, אידיאולוגי על הדבר הזה, אבל יש לנו גם הכרח לפעול בפרקטיקה של השירות הצבאי, אחרת אפשר לצעוק אידיאולוגיות עד השמיים, שום דבר לא יקרה ולא יזוז. שלום לכולם, בשורות טובות.